כשהקהילה היהודית המתגוררת בעיר טולוז בצרפת מתקשה להתאושש מפיגוע הירי בבית הספר היהודי אוצר התורה, הנתונים שהציג היום מרכז המחקר והמידע של הכנסת בוועדת העלייה מסמנים מגמה מדאיגה וכוללת יותר. מהנתונים עולה כי מספר התקריות על רקע אנטישמי שהתרחשו בצרפת בין ינואר למאי בשנת 2012 היה גבוה בלמעלה מ-50% ממספר התקריות מסוג זה בתקופה המקבילה בשנה שעברה. האנטישמיות בצרפת מהווה איום בולט על היכולת של הקהילה היהודית בצרפת לחיות בגלוי כיהודים, ויש להניח שרבים מיהודי צרפת ירגישו כי המדינה בה הם חיים הופכת מבחינתם לבלתי נסבלת והם יהגרו ממנה. עוד נתון מדאיג מצביע על כך שכ-60% מכלל התקריות על רקע אנטישמי שהתרחשו במרס-אפריל השנה בצרפת בוצעו בעשרת הימים שלאחר פיגוע ירי בטולוז. כלומר, שלמקרה של טולוז אולי הייתה השפעה ישירה על ליבוי האנטישמיות. שגריר צרפת בישראל כריסטוף ביגו הביע דאגה גדולה מהנתונים ונתן סקירה של טיפול ממשלתו בסוגיה. Nous les avons tous en mémoire. Elles ont suscité un vent d'angoisse au sein de la communauté juive en France. Le nouveau gouvernement, Manuel Valls, Jean-Marc Ayrault, François Hollande, ont été déterminés pour agir contre ces phénomènes. לטענת ביגו, ממשלת צרפת האחראית על אחת הקהילות היהודיות הגדולות בעולם, פועלת ותפעל לחינוך מגיל צעיר למניעת התופעה. בעקבות עבודת ממשלת צרפת, הייתה ירידה משמעותית במספר תקריות אנטישמיות מ-1000 בשנת 2002 ל-300 בלבד בשנה שעברה. כשאנחנו מדברים על צרפת צריך לשמור על פרופורציה. זו ארץ כמובן שיש בה תקריות, אבל נתנה לקהילה היהודית מה שמעט מדינות נתנו בעולם. סוגיה נוספת שהועלתה בוועדה היא הסתה באינטרנט, ברשתות חברתיות ואתרים נאונאצים. הסתה שגוברת עם התפתחות טכנולוגית ודורשת יחס מיוחד. אם היום אתה מקיש את המילה יהודי באנגלית בגוגל, כן, אתה מקבל את האתרים האנטישמיים הכי גדולים בסדר עדיפות הראשוני. אנחנו עובדים על זה מאוד קשה. אנחנו רוצים לעצור את אותו מדרון חלקלק, את אותה... כמו שהיה פעם, יש גם היום לצערנו, מה שהיה פעם גרפיטי על בית כנסת, הוא הופך להיות איזשהו טוקבק באתר אינטרנט. עדיין לא ברור האם מדובר בגל נקודתי של מקרי אלימות או מגמה שתימשך. אך ההיסטוריה מלמדת שלנוכח המשבר הכלכלי העולמי והימין הקיצוני ששוב עולה באירופה, יש להיות ערניים במיוחד.